מה קורה? ערוץ גורשטיין פליי. בוא נמשיך במשחק של האח בראש הזה. בסופו של דבר זה לא רוח של האח בראש, זה רוח של הסיפור. אז בוא נתחיל. פעם שרצאתי פה מהכלא, זאת הייתה המשימה הראשונה, לברוח מפה מהכלא הזה. בסופו של דבר יצאתי לפה, זה סוג של איזה ארמון או משהו פה, שטח ענק, רצח, יש פה כל מיני יותר חמרים כאלה, האח בראשים שמסתובבים שם, ויש פה איזה נפח שמסתובב. את הדברים האלה אתה יכול לקחת לעצמך. יש לך פה אופציות של כל מיני דברים, נר, זה, כלום בינתיים, בטח יהיה לו איזה חץ וקשת או משהו שהוא יכול להרוג אותם, הוא לא יודע מה. אתה יכול לקחת כמה בקבוקים? כן, אתה יכול לקחת כמה בקבוקים, בקיצור אני אסוף בינתיים מה שאפשר לאסוף, ונראה משם מה קורה. מי אתה? מה אתה? זה נפח. בלצמיד, נפח. בוקר טוב, בלה בלה בלה, דיבורים. כמה דיבורים, כמה דברים, כמה שטויות, כמה חרדות, מה זה כל הבקבוקונים האלה? שמן, נראה כמו זה שמן או משהו שעבה, בוא נראה מה זה הדבר הזה. איזשהו ג'ל, ג'ל חלקלק משהו. ג'ל חלקלק, אוקיי, ג'ל חלקלק, בטח אתה צריך לשים את זה על הרצפה בשביל שהעכברושים הגדולים יפלו ויחליקו וימותו. מי זה? רואה אותי, נו באמת. איך הוא ראה אותי? או, איזה מציק. כל הקטע עכשיו שאתה לא יכול לעשות עם זה כלום. הוא ירדוף אחריך עד שאתה לא יודע איפה תתחבא. עבור למעלה, אתה רציני? קיצור, אכלתי עוד. אם אני אעמוד פה, הוא יראה אותי? יאללה, לך, לך, לך. איזה פצוע, יאללה, נלך מפה כבר, נו. זהו, הלך, וואו, בוא נה, איזה מטורף רצח, אך בראש הזה, מה זה בעייתי? הם רודפים אחרי הסתם ככה בלי קשר. קח פטריות, זה מלא לך את החיים, כל הדברים האלה שאתה אוכל. מה יש לי פה עוד? בוא נראה במשימות, מה, איפה? משימות. משימות, פה למצוא את הפרחים, פה לעשות את כל הדברים האלה, למצוא כל מיני חפצים, ולברוח מהכלא ברחתי, והמשימה הבאה זה... להתגנב למגדל שמירה או משהו כזה. מה יש לי פה במגירה? תביא. מה זה? אהה. בונה, כמה דברים למצוא, וואו. כל הדברים האלה אני יכול לקרוא אחר כך, לדפדף ולקרוא אותם אחרי זה, כי עכשיו באמת להתאמץ עם כל זה, להתחיל לפרש את כל הדברים האלה באנגלית, למי יש כוח, תגיד. בוא נלך בהתגנבות, הבחוץ שכזה רואה אותך מקילומטר, שזה מה זה לא טוב? ממש לא טוב. מה יש לי פה עוד דברים לאסוף? בוא נראה, זה מה זה? גזר, זה לאכול, וזהו בעיקרון. פה אין כלום, איתו דיברתי. אופה, מה זה? פה מה? פה אתה עושה שמירה? תכנס לזה דבר ראשון, אתה עושה שמירה דחוף. סייב, כן. מה שטוב שמירות אתה יכול לעשות פה בלי סוף. אופה, הנה הוא מסתובב. הנה עוד ורד. הנה עוד ורד, הנה עוד ורד. תביא את זה. הנה עוד ורד שמה. כך. מצוין. אני צריך לאסוף פה 17 ורדים. 17 ורדים. יש לי את ההוא שם שעומד, ויש לי את הבחורצ'יק שם שמסתובב כל שנייה ועולה למעלה. אוקיי, בוא נברח מפה. בוא נברח לפה, נראה מה יש פה, מה יש פה. עוד אחד מסתובב פה. איפה, איפה, איפה אתה רואה אותי? אה,
הנה הוא. בוא נה, מסתובבים פה מלא אח בראשים האלה. הנה עוד ורד שם למעלה אני רואה. מה יש כאן? תעשה סייב פה. כל פעולה שאתה עושה, אתה חייב לעשות סייב, אני אומר לך את רציני. עדיף לעשות כמה שיותר סייבים פה כי יש לך את האופציה. דלת פתוחה מצוין, בוא נכנס נרמה שם. בינתיים אני מסתובב בארמון בשביל לראות, פה אתה צריך מפתח, אוקיי. פה אתה צריך מפתח, לא יעזור שום דבר עכשיו בטח. הנה הוא בא, וואו וואו וואו, אכלתי אותו. אכלתי אותו. מה אתה בא? מה אתה בא? מה אתה בא? בוא נו, מוריד לי חבל, הזמן חזק. הקטע פה של המשחק באמת אתה צריך להיות כמה שיותר להתגנבות פה, כמה שיותר להתגנבות, ואתה צריך לראות איפה הם נמצאים. הנה יותר. הנה אתה מבין? הם כל מקום פה, אם עכשיו יסתובב ימינה אכלתי אותה, אם יסתובב שמאלה זה סבבה. נביא. מה, מירה, מירה? בוא נה, הם רואים בלי סוף, אחי, זה, תראה, עוד אחד. מה אתה עשה איתם? סמפה גרימה. רוץ! בוא נה, איזה משחק בס הזה, מוגזם פה כי אתה לא יכול לעשות שום דבר. בכל חור יש לך את החמרים האלה. לא יכול להתחבות. הבאתי את כל הצבא איתי. כל החמורים מאחורי. מה לא יכול להתחבות? אז מה? או. איזה מעצבנים הם, יאללה. צריך לשחרר בטח את החבורשים הקטנים האלה פה. כלב יורד ככה בלי סוף. קוויק סייב דחוף. יאללה לך נו. זה הרבה ראש חדש, הוא בדרך כלל הוא פה צריך לעזור לו משהו כזה. קיצור דיברתי איתם, דיברתי עם כל השתי הרבה ראשים האלה, לקחתי עוד איזה משימה נראה לי או משהו כזה. צריך לעזור להם פה, לפעמים למצוא כל מיני דברים, מצאתי 2 מתוך 5. פה מה עוד, פה גם נמצא כל מיני דברים, פה לברוח מהמגדל, להגיע למגדל, תצפית משהו, בקיצור כל מיני שטויות כאלה. פה מה? אופה, אפשר להזיז את החבית הזאת. מעבר סודי. איזשהו מעבר סודי. מעבר סודי לאן? כל הבאסה שפה הם רודפים אחריך והם בכל מקום פה, אתה לא יכול להסתובב בשקט פה אפילו שנייה אחת. כל שנייה מישהו רודף אחריך וכל שנייה משהו קורה. שזה מבאס רצח. מה זה, סגור? תזיז. אופה, הגעתי לאן? מה זה המקום הזה? טוב, לפה אחר כך נלך. בוא, מה יש בצד שמאל? מה זה, זה פטריות? חתיכת בשר. הפטריה הגדולה. עוד פטריות, כל הדברים, כל הפטריות וכל החרטות כאלה זה אוכל שאתה יכול לאכול. פה מה צריך? מפתח בטח, נכון? הופה, לקחתי משהו.
היו אבירים כאלה גם זה, מה אתה רציני? טוב, תביא. קלף. מה יש לי להחליף פה? זה. זה מה זה, נעליים תביא. צעיף תביא. נעליים תביא. זה איזשהו כובע או משהו. זה צעיף כזה לנו. אתה רואה, עשה אותו כמו, עכשיו הוא תראה, הם כולו התלבש כמו איזה, אין איך כולם, כמו איזה אביר. פה צריך להתנהל בשקט. חבל שאני לא יכול לפגוע בהם וכלל, לא יכול להרוג, לא יכול להרוג אותם, הייתי הורג אותם בכיף. זה המקום ההוא שהייתי. זה המקום ההוא שהייתי. לא צריך לבוא לפה. זה קיצור דרך כאילו. קיצור דרך לא מעניין. אתה רציני? אתה לא יכול לצאת פה? איך אני עולה למעלה עכשיו? צריך לחכות שיורד, לצאת מפה בטח, ואז לעלות למעלה. מצוין. כל שנייה רואים אותך. כל שנייה רואים אותך. בוא נעלה למעלה. רגע, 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 רגע. זה איזה עם פה. איך אני אמור לעבור את כל זה בדיוק? בלי שאף אחד יראה אותי? אתה רציני? תעשה סייב פה איפשהו. לא, זה לא ריאלי לעבור את כל זה ככה בלי שאף אחד יראה אותך. תביא לאכול משהו. תאכל גזר, תאכל תפוח, תאכל עוד תפוח, יש מספיק תפוחים, יש מספיק דברים. בוא נראה פה מה יש. מה זה העץ הזה? זה בטח אחר כך אני יכול לקפוץ. או משהו כזה. חבל שאפשר להרביץ להם. פה אין כלום, פה מה? פה אין כלום, בואו להדליק את זה, לא צריך למה. אין כלום. זה שמן, אין כלום. שם יש אחד שמסתכל, מחכה, לא יודע למה הוא מחכה, פה מה יש? פה מים ליפול לא צריך? פה מה? סגור, זה לאן מוביל אותך? זה מוביל אותך לשם, אוקיי, ובוא נראה מה אני פתחתי, מה רציתי שם? מי זה ראה אותי כל שנייה? זה משהו לא נורמלי. בוא נעשה להיכנס לדלת הזאת. הופה, חרבות, ואני לא יכול לקחת כלום, נו באמת. מה זה שווה? פה מה יש? אחד יושן. פה בטח צריך לעשות איזה פעולה משהו.
הוא שומר על הארון של, של כל התחמושת, בקיצור, כל החרבות, כל השטויות פה. לא יודע, בקיצור, מה אני אגיד לך, אחי, אני לא ממש, לא ממש התלהפתי מהמשחק הזה. יאללה, אך בראש. כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד. עוד אחד. הוא לא יכול, הוא לא יכול לפגוע בי כי הוא פוגע באבנים כל פעם, איזה מטומטם. זהו, הנה, אנחנו נסיים פה עם המשחק הזה, לא יודע, אני לא אהבתי את המשחק בכלל. משעמם מה לפקוד את הכל שנייה, צריך לברוח פה מהדפוקים האלה. לא יודע מה, מה מעניין פה. אין פה שום עניין בכלל, לא יודע. זהו, יאללה, אני בורח מפה. אני אברח. לאן אני אברח? זהו, נתראה במשחקים הבאים. עם המשחק הזה נראה לי שאני מסיים פה כי הוא משעמם רצח. ולא יודע, אין פה שום עניין, חוץ מלברוח מהיצורים האלה וזהו, זה כל הסיפור פה. נתראה בהמשך ויהיה לבית.